שלום לכולם, ברוכים הבאים, קוראים לי אורי ארד, שמח מאוד לארח פה את נטע ברגהאוס, שהיא חברה טובה ושותפה לדרך, ואישה שכל פעם, סיבוב שאני עושה איתה בחוץ, תמיד אני לומד עוד משהו חדש ומעניין. אמ, אז נטע, אני אתחיל אולי עם שאלה, ככה לפתוח את מי שעוד מתלבט אם להקשיב לנו או לא, ספר לנו איזה סיפור על מפגש מעניין שהיה לך עם בעל חיים ממתישהו. וואו, קודם כל שמחה להתארח. אה, וואו, אני ממש ממש אוהבת בעלי חיים, יש הרבה מפגשים מרגשים. אבל אני אספר אולי על אחד מהמפגשים שהיה מאוד, שממש הרגשתי שמלמד אותי ככה שיעור על הטבע, וזה היה לפני, אני חושבת, 7 שנים כבר. קיבלנו ככה איזשהו גוזל של דרור. דרור בית ככה נקבה שנפל מהקן ולא הצליחו להחזיר אותו, ואמרנו שננסה לגדל אותו, ובאמת היא רגע, אני הייתה רגע אצלנו. עוצר אותך נטע. מה זה כן. קיבלנו? אני בן אדם חי את חיי, מעולם לא קיבלתי גוזל. מי... אנחנו גרים במושב אלמגור. כשאני אומרת אנחנו, אני מתכוונת אליי ולאור, שאנחנו אה, חולקים ביחד את האהבה לטבע כבר 23 שנה. וכל פעם שקורה משהו, אם פתאום מישהו מזהה נחש, אז קוראים לנו לבוא ללקוט את הנחש, ואם יש איזושהי חיית בר פצועה, או כל דבר שקשור לאיזה אירוע טבע כלשהו, אז ישר קוראים לנו או מביאים את זה אלינו. מדהים. וככה אנחנו זוכים לעוד מפגשי טבע מרגשים, ברובם, לפעמים יש כל מיני, וזהו, אז ככה כבר, ככה הגיע אלינו בעצם המקרה הזה, ש... שבעצם ניסינו מה שאנחנו יכולים ככה כדי לנסות להכיל אותה ולגדל אותה, ולשמחתנו זה ממש הצליח בשלב הזה שהם ממש קטנים, אז זה לא תמיד עובד, אז זה היה מאוד מרגש שהיא באמת ככה תרשי לי רגע, התפתחה וגדלה. תרשי לי רגע לדייק אותך. אני עוסק בצפרות כבר 20 שנה וקיבלתי מאות פניות של אנשים שקיבלו גוזל. אני בדרך כלל אומר להם, ב100% מהמקרים, אם אתה מנסה לגדל אותו, אתה לא תצליח. אין לך את האפשרות, את האמביציה המטורפת שיש להורים שלהם להצליח לגדל אותם. אז הדבר שכדאי לך לעשות זה להחזיר לכן. אז אני רגע מחזיר אלייך. אז אני אגיד שקודם כל אנחנו בדרך כלל זה מה שאנחנו ממליצים, וגם ממש משתדלים להחזיר לה כן. כי זה הדבר החשוב, לתת להורים לטפל, וגם יש המון פעמים שזה מצליח, וההורים כן, יש איזושהי אמונה שאם נגעת בגוזל אז לא יגדלו אותו. מהחוויה שלנו לגמרי עם סנוניות פה בחוץ, הרבה פעמים החזרנו לקן והם המשיכו לגדל וזה עבד. במקרה הזה, נחסוך את הפרטים, זה לא יתאפשר בשום מצב. אז בעצם לא הייתה לנו ברירה, זה היה ברור או שזהו, היא מסיימת את חייה, או שאנחנו מנסים. ובגלל זה זרמנו עם הדבר. ובאמת מה שהיה מרגש בסיפור זה שבאמת היא גדלה והגיעה, הפכה להיות פרחונית, והגיע גם השלב שבו אתה שואל את עצמך, טוב, עכשיו היא אמורה ללמוד לעוף. אבל ההורים הדרורים לא פה, ואנחנו יכולים לנסות ככה להתאמן איתה, אבל כמה זה יעבוד. והיה קודם כל ממש מופלא לראות כמה שאחרי שהיא הגיעה לבגרות שלה והרגישה מוכנה, היא פשוט התחילה להתעופף בבית. זה היה ממש מקסים. ו... ואז הגיע הרגע גם שבו הרגשנו ש... שעוד רגע כבר צריך לשחרר אותה חזרה החוצה, שבעצם האומנה שעשינו עליה מסתיימת והיא צריכה להשתחרר. והיינו ממש ככה, היא ממש הייתה משוחררת אצלנו בבית. היה לנו גם חלק ממה שהיה מרגש, יש לנו בן שקוראים לו דרור, הוא היה אז בן שנה, הוא היה אוכל על המגש אוכל ככה מלפפון, אורז קינוע, והיא הייתה מנקרת יחד איתו. זה היה ממש חוויה מרגשת. ויום אחד ככה פתחנו את החלון בסלון, ממש פה לידי, ועוד לפני שעשינו טקס, אז היא פשוט ככה עפה לה החוצה. ואמרנו, וואו, איזה יופי. וזה היה רגשות מעורבים, מצד אחד מאוד שמחנו בשבילה, ומצד שני הרגשנו שזה קרה מהר מדי, לא הספקנו להיפרד באופן רשמי. אז ככה חלפו להם 3 שעות של רגשות מעורבים כאלה, ואז אחרי 3 שעות אור יצא החוצה לגינה, ופתאום הוא חוזר ואומר, תראו עם מי חזרתי.
וככה הדרורית איתו, ואנחנו וואו, איך זה קרה? והיא פשוט ככה הגיעה אליו להגיד לו שלום, הוא עושה ככה כזה לכתף. ומה שהיה מרגש בסיפור הזה, העברנו איתה ככה עוד זמן קצר כזה, שעשינו טקס פרידה משותף והכנו לה את ברכת הדרך, ואז שחררנו אותה ללהקת דבורים שיש לנו בחצר, ומה שהיה מרגש שבמשך, אני חושבת, חצי שנה, כל פעם שהייתי יוצאת החוצה לחצר, הייתי יושבת ככה באיזושהי פינה על הדשא ומתבוננת כל מה שהייתי רואה ככה שהדבורים בחוץ, והמרגש היה שכמו שאני הייתי נורא בסקרנות והייתי כמהה לראות מה שלומה, אז הרגשתי שזה אותו דבר מהצד השני. הייתי רואה ככה מתוך כל הלהקה את אחת הנקבות ככה מתחילה לקפץ